שלום צופים יקרים, אנחנו בפודקאסט מיוחד עם יגאל ארביב. יגאל ארביב, מה נשמע? הכל טוב, מה שלומך? הכל בסדר? בסדר, כן. בוא תספר לי ככה איך פתחת את הבוקר, ככה בתור מאמן קרב מגע, איך הבוקר שלך? כמו כל בוקר, ב-6 בבוקר, פותחים את הבוקר באימון בוקר עצמי, ואז אימון אישי ללקוחות, וכמובן, עד סוף היום, עד הערב, אנחנו מתחילים מהבוקר מוקדם, מסיימים בערב מאוחר, אבל נהנים מעשייה ועושים מה שצריך. סיפרת לי אז לפני משהו כמו חודש, שקנית מתקן כזה, תלייה, שאתה נתלה בו הפוך. כן, יש מתקן, אני מתשוטט ברשת וראיתי מתקן שאתה יכול להתעלות הפוך. להתעלות הפוך, זאת אומרת, יש שבבים ברגליים, אתה קושר את הרגליים, שם את זה על המתח ונתלה הפוך. אז עשינו למחקר כמה זמן הכי טוב, 7 דקות כל יום. אנחנו בעצם עושים רידיוס לעמוד שדרה, כל פעם העמוד שדרה שלנו בלחץ, ככה עומדים על הרגליים כל היום, וזה לוחץ על עמוד שדרה, וזה כאבי גב, כל מיני דברים אחרים. מרגע שהתחלנו להתעלות בשבוע-שבועיים הראשונים, הלחץ ירד מהגב, ואנחנו מרגישים הרבה יותר טוב. לפעמים אולי קצת יותר גבוהים, אולי זה רק מנטלי, אבל אנחנו מרגישים קצת יותר גבוהים מהרגיל. אבל אני ממליץ לכל אחד, זה אחלה דבר, וכדאי שתנסו. עכשיו כששומעת על המתקן הזה, בעצם זה לא רק לספורטאים, זה סוף גם לאנשים ככה עם כאבי גב וכאלה. כן, זה לא רק לספורטאים, זה גם אנשים שיש להם כל מיני כאבי גב, כל מיני מחושים בגב, כמו בלטים ופריטות דיסק וכל מיני דברים שמפעילים לחץ על עמוד שדרה. ברגע שאתה שוכב הפוך, זה לא רק משהו פיזי, זה משהו גם מאוד מנטלי. אתה שם אוזניות, אתה מקשיב לאוזניות, ותוך כדי נכנס לאיזה זון שלך, 7 דקות, מרגיע את הגוף, זרימת הדם מהרגליים לראש. בהתחלה אתה מרגיש סחרחורת כי אתה לא רגיל, כי אתה עומד הפוך כל הזמן, אבל עם הזמן אתה מתרגל לרעיון, והגוף מתחיל לשנות את כל המבנה שלו, ואתה מרגיש הרבה יותר טוב אחרי זה. כל היום שחור משתנה. אז שמעתם, אם כואב לכם הגב, ואתם לא ספורטאים, ואפילו סתם אם כואב לכם הגב, יש מכשיר יש מכשיר יהודי, אפשר להתעלות, מאוד מצוין, במיוחד אחרי אימונים מאוד מאוד אינטנסיבי, שכל הגוף בסטרס מאוד עמוק, אז המתקן הזה בעצם משחרר את כל הסטרס, ומשחרר הכל. עכשיו, יגאל, יש לי ככה כמה דברים אני מכירה אותך ברשתות החברתיות, בטיק-טוק, ביוטיוב, באינסטגרם, בכל פלטפורמה אפשרית אתה נמצא ואתה עושה רעש, את הרעש הטוב שאתה מביא איתך, אבל בחיים הפרטיים אני לא מכירה אותך. אמנם אתה מדבר על זה, אתה מדבר על זה שהיית ילד ושחטפת מכות ושהיית מוחרם ודיברת על כל זה, אבל מי אתה, יגאל? מאיפה באת? איפה אתה גר? מי המשפחה שלך? איזה אתה? רווק, נשוי? מה הסטטוס שלך? אז אני בן 51 היום, נשוי לשולי, כבר מעל 18 שנים, ללא ילדים, גרים בקריית השרון. אני התחלתי את החיים שלי לא בצורה רגילה, כמו שאנשים רגילים. אני גדלתי אמנם למשפחה נורמטיבית, ההורים עבדו, אבל אתה גדלת בשכונה, שאני אני פיזית לא גדלתי בשכונה עצמה, אבל הבית ספר היה בתוך שכונת מצוקה מאוד מאוד, מאוד מאוד אגרסיבית, והחיים בילדות בתור בית ספר כזה מאוד אגרסיביים. אז חטפנו מכות והוטרדנו והוחרמנו בגלל שהיינו לא הכי גבוהים ולא הכי יפים ולא בצבע המתאים ולא בצורה הנכונה ולא במיקום הנכון. ואז עם השנים אתה מבין שאתה צריך בעצם לשנות את הדיאגרמה. אתה אומר, מה קורה? אני לא יכול לחטוף מכות כל החיים. ואז אתה מחפש פתרונות. ואני מצאתי את הפתרונות בזכות אומניות הלחימה. והלכתי את אומניות הלחימה. זה התחיל בגיל ילדות 10, 11, 12. איך נחשפת לזה? מה, זה היה דרך ההורים, דרך החברים? תראי, אז לא היה רשת ולא היה טיק טוק ולא אינסטגרם ולא פייסבוק ולא כלום, שומעים מפה לאוזן. ואז ברגע שחטפת מכות בבית ספר, חיפשת פתרונות. במקרה שלי, הרבה ילדים בבית הספר למדו קרב מגע וכל מיני דברים בכל מיני מקומות, ואני חיפשתי, והלכתי לכל מיני מדריכים, כל מיני מאמנים, אבל שום דבר לא הכין אותי לזמן שאני פגש את המדריך שלי. המדריך שלי כבר 35 שנים, בגיל 15, 14, 15 פגשתי את המדריך שלי, אחרי שחטפתי מכות ברחוב, אחרי שהתאמנתי איזה שנה-שנתיים קרב מגע, ולא אצל המורה שלי, והבנתי בעצם שיש כל מיני סגנונות של קרב מגע, זה לא רק קרב מגע ספציפי, יש יהודיות בקרב מגע. יש דבר מאוד מאוד, יש הבדל בין השיטות. וכשהגעתי לקרב מגע ישראלי בשיטת גדעון, המדריך שלי קוראים לו חיים גדעון, והוא השם של השיטה על שמו, ואז הכרתי עולם חדש. עולם חדש שבו אני אומר, וואלה, תשמע, גם ילד קטן, צעיר, בלי כוח, בלי חוזק, בלי כלום, יכול לעשות שינוי. כי משהו התפתח. הרגשתי פתאום
שהעמוד שדרה שלי מתייצב, שהמודעות שלי מתייצבת, שהמנטלי שלי נהיה חזק יותר, אני כבר לא מפחד מאנשים, אני מיישר מבט אל העיניים, אני עומד גם נגד הארס השכונתי, ואני אומר, לא, חביבי, תרגע. ואז אני אומר, וואלה, זה משהו שעזר לי. נתן לי הרבה סלף-אסטים, הרבה כוח והרבה יכולת. אחרי ילדות מאוד מאוד מאתגרת בשכונה, היה איזה משהו שהרים אותי. הוא פשוט נתן לי, איך אומרים הרבה אנשים, נתן לך כנפיים. אתה יכול להבין שאתה יכול לרחף, אתה לא חייב לסבול, אתה יכול גם לשנות את ה... איך אבא שלי אומר לי? הוא אומר לי, אתה לא עץ. אם אתה לא משהו לא עובד לך, אתה יכול לשנות. עץ לא יכול לזוז, אתה כן. לא מבטאים לך, תשנה כיוון. תחפש פתאום אלטרנטיבה, וזה מה שעשינו. אני בא מבית של לוחמים, ואצלנו לא מוותרים, אצלנו הולכים קדימה. אף אחד לא מוותר, אף אחד לא נופל. נפלת תקום. זה מה שלמדתי בילדות, וזה מה שעשינו. אתה בא מבית דתי, נכון? אני בא מבית דתי, ההורים שלי הם מסורתיים, הם בבני עקיבא. אני הייתי בבני עקיבא כשהייתי ילד, חלק מהזמן מדריך בבני עקיבא. אני יודע שמישהו מסתכל עליי עכשיו מהצופים בחיים לא היה מאמין שאני הייתי מדריך בבני עקיבא, אבל זה מה שהיה. היינו משפחה דתית שגדלה בצורה מסוימת. אבא שהיה לוחם במלחמת יום הכיפורים, בתותחנים, וכשהוא נכנס לתוך המלחמה, הוא היה בחרדה מאוד גדולה שהוא לא יחזור מהמלחמה הזאת, ואז הוא אמר, אמא אני חוזר הביתה, אני חוזר בתשובה. וזה מה שהוא עשה. הוא היה כדורגלן בבית"ר נתניה, במכבי נתניה, הוא החליט שהוא מחזיר את כל המשפחה בתשובה. אני הייתי ילד קטן, צעיר, לא מבין גם ככה, אז כולם חזרו בתשובה, ואני איתם כמובן. היום אני במקום אחר, אבל הערכים שקיבלתי... אתה לא שומר שבת. אני לא שומר שבת, אני גם לא דתי, אבל אני מאמין אני יהודי מאמין, אתה לא חייב להיות דתי כדי להאמין במה שאתה עושה, אני מאמין בערכים. הערכים שקיבלתי בבית הם אלה שבעצם מלווים אותי כל החיים האלה, ולדעת שאתה לא מוותר, וגם אם אתה נופל אתה קם, ואם זה לדוגמה לעלות לאוטובוס ולתת לזקנה לשבת במקומך, ואם זה ללכת ברחוב ולראות מישהי עם סלים ולעזור לה להרים את הסלים, נכון. דבר שאני לצערי רואה פחות ופחות במדינה שלנו פה, והערכים הם פשוט ברמת הרצפה. אני לא עושה הכללות לאף אחד, אבל אנחנו לא רואים את זה כרגע ברחוב הישראלי פה באזור שלנו. עכשיו, הוצאת סדרה לטיק-טוק, סדרה של בת 5 פרקים, נכון? פחות או יותר, 6? 6 פרקים. 6 פרקים, ובעצם אתה מגלם שם אבא לילדה שנחטפת, ואתה עושה הכל על מנת להציל אותה, ביחד עם שותפה מאוד קשוחה, ובדרך קורים כל מיני דברים, וכל מיני בלגנים, והמון אקשן. כן. איך זה לגלם אבא? כי אין לך ילדים, ציינת. הנושא של הילדים זה מאוד אמוציונלי, אצלי אני ואשתי 18 שנים ביחד, ללא ילדים, והנושא הזה תמיד משחק ברגע שאתה... אבל המון שנים ליוויתי ילדים בתחום בהתפתחות שלהם. כמו שלא הרבה יודעים, אני הייתי 16 שנים קצין אבטחה בבית ספר תיכון, וליוויתי כל הילדים במהלך גיל ההתבגרות, הגיל הכי מטורף במדינה הזאת, עד גיל גיוס. 16 מחזורי גיוס, התגייסו לצה"ל, המון אנשים שהיום נמצאים קצינים ולוחמים ביחידות המיוחדות של צה"ל, אני חתום עליהם בתור זה שעזר להם, לא בגלל שאני מרגיש צורך להגיד את זה, בגלל הם בעצמם באו ואמרו, רגע, בזכותך אני פה, בזכותך אני כאן. כשאני הגעתי לבית ספר, אני לא באתי כדי להראות משהו, אני באתי בתור קצין אבטחה של ועד ההורים, ובעצם עזרתי לילדים להבין את המקום שלהם. ועזרתי להם להבין את הערכים, ולכבד את המסגרת, ולכבד את ההנהלה, ולכבד את המורים, ולכבד את כולם. הנושא של הסדרה, כמו שאתם יודעים, ה7 לאוקטובר הגיע למדינת ישראל, וכולנו חטפנו את הכאפה של החיים שלנו. אז כמובן שהסדרה לא באמת מתרכזת במחבלים שחטפו מישהו ואנחנו מבצעים פעולה. הם מדברים בעצם על אבא, לוחם, ביחידה מיוחדת, שפרש משירות צבאי בצה"ל, ואז הוא הגיע, פתח מכון למדינות לחימה, כי זו ההתמחות שלו. וקבוצה של משפחה של עבריינים החליטו להשתמש בכישורים שלו כדי לחסל את המתחרה שלהם או משהו כזה ואחר. והחליטו לחטוף את הילדה, כי אני לא הסכמתי לעבוד עם גורמים עבריינים שינהלו את זה. כל הרעיון של הסדרה בעצם בא ונותן דגש על זה שבמדינה שלנו לפעמים גם הבן אדם הבודד צריך לקום יום אחד, לקבל החלטה מודעת, לצאת מלחמה נגד כל העולם ואחותו ולהחזיר את הילדים הביתה. אז אמנם זה לא דומה למה שקורה כרגע במדינה ב7 לאוקטובר, אבל האנשים האלה צריכים לחזור הביתה.
אני רואה אותך עם הילדים באקדמיה. אתה דואג להם, זה ברמות שאני לא חושבת שראיתי בכל מקום. היחס שלך אליהם, האכפתיות, הדאגה שלך, הרצון לחנך אותם, לדאוג להם לחינוך טוב ולערכים טובים, זה משהו שבאמת אני לא רואה בכל חוג. אני מגיעה לחוג, אוקיי, יש מדריך, הוא עושה את העבודה שלו והולך הביתה, לא. אני רואה אותך בשיחות בטלפון עם האמא ועם הזה, ומסביר להם ודואג לערכים שלהם, זה מדהים. זה כל כך מעבר לאומנויות לחימה. יש שם משהו שהדאגה שלך היא מדהימה. אני הכי נהנית לראות את זה בעולם, ושפו ענקי קודם כל. וזהו, בוא תסביר טיפה קצת. תראי, ספיידר אקדמי זה אקדמיה שהוקמה בעקבות צורך. בעקבות צורך מהותי של הילדים בשכונה לקבל משהו שייתן להם בית. בשכונת קריית השרון, זה אומנם שכונת הדגל של נתניה, מזרח נתניה, אבל יש המון ילדים שגדלים בפריפריה, מסביב לנתניה, ולא תמיד היה להם בית שהם יכולים לבוא לקבל. ספיידר אקדמי נבנתה והוקמה על ידי פיטר פרלמן. פיטר פרלמן הוא היה תלמיד שלי בעברו, היה בן 17-18, הוא היה תלמיד שלי. ויום אחד הוא קיבל החלטה ואומר לי, יגאל, דרך אגב, פיטר פרלמן גדל בשכונה קשה מאוד, היה בחיים מאוד מאוד לא פשוטים, והגיע אלינו לאקדמיה בקרב מגע, עוד שאני האמנתי אצל המדריך שלי לפני המון שנים, והוא נכנס לקבוצה להתאמן, ואני הייתי כאילו המדריך אחרי המאמן, אני הייתי כאילו מדריך משנה. ושיחות איתו, והסברים, ולהגיד לו ככה וככה, וזה לא טוב, וזה כן טוב, ואיך להתנהג, ואיך ערכים, ומה לעשות. ופיטר קיבל החלטה יום אחד לקום, לצאת מהאזור הנוחות שלו, ולהחליט להתחרות. הוא רצה להתחרות, ואמרת לו, אני לא מתחרה. אבל אם אתה רוצה להתחרות, תצא, אבל אתה צריך לנצח, להיות אלוף עולם, אתה צריך לקחת אותך בידיים. הבן אדם יצא מהאקדמיה, אחרי 10 שנים, זכה באליפות אירופה ואליפות עולם. בג'יוג'יטסו ברזילאי, והיום הוא אחד המדריכים הכי מוערכים במדינה הזאת, בתחום הג'יוג'יטסו ברזילאי. אני בהתחלה רציתי לפתוח את האקדמיה לבד, רציתי לפתוח את IKM ישראל קרב מגע, שזה יגאל ארביב, והיה גדול עליי. האמת, למה זה מאוד, השקעה מאוד רצינית וזה, ופיטר הגיע יום אחד. זה כאילו משהו ביקום חיבר אותנו בחזרה. הוא אומר לי, יגאל, בוא נפתח. ואז אומר לי, בוא, שותפים. בוא, סבבה. נכנסנו ביחד, אני והוא ועוד איזה מדריך, אגרוף קלאסי, אגרוף תאילנדי, אני ופיטר, נכנסנו, חברנו 4 מדריכים והקמנו את האקדמיה הכי טובה שיש פה היום באזור. נכון, אני רואה את זה. אני חושב שספיידר אקדמי הוקמה, זה לא מתנס. את הולכת למתנס ואנשים עוברים חוג. אנחנו לא נותנים חוגים. אצלנו זה לא חוג. אצלנו זה דרך חיים. ילד שמגיע לנו לאקדמיה, הוא נכנס לאקדמיה לאומנויות לחימה וערכים, הוא מקבל גם ערכים, לא רק לדעת להילחם. זה לא העיקר לתת מכה, בעיטה, אגרוף, נגיחה. השאלה, האם אתה יכול לשלוט ביכולות שלך ולא לתת שלא צריך. אתה צריך לדעת, עם כוח מרבי, מגיעה גם אחריות. אתה צריך לדעת, האם אתה מסוגל לשלוט בכוח שלך או לא מסוגל לשלוט בך. וזה הילדים והילדות שאני רוצה לראות במדינה הזאת. רוב הילדים היום במדינה הם תקועים במסכים בבית, לא יוצאים מהחדר. אני גדלתי ברחוב. אנחנו כל היום היינו ברחוב. התחננו שנחזור הביתה. היום מתחננים שהם יצאו החוצה. אני חושב שלבוא לאקדמיה, לספיידר אקדמי, לצאת פעמיים בשבוע, שעה, שעתיים מהבית, לתוך אקדמיה שנותנת לך ערכים, אבל לא רק ערכים ומשמעת ויכולת וקרמגה והגנה עצמית ולחימה וכל מיני תחומי לחימה אחרים, היא גם נותנת לך בית. היא נותנת לך מערך אנשים שאיתך כל הזמן, כמו ארגון, כמו, איך אני אגיד את זה, אתה מגיע למקום וכולם מדברים באותו שפה, כולם מדברים באותו צורה, כולם מחוברים לוואטסאפים שלהם, כולם יושבים אחר כך, שמים ממול, יורדים למטה לבית קפה, שותים ביחד כולנו, עושים ערבים ביחד, מתאמנים, מזרונים פתוחים, לג'יוג'יטסו ברזילאי, מזרונים פתוחים, לקרב מגע, כל החבר'ה יושבים ביחד, כל סוף אימון וכל תחילת אימון, יש לנו מעגל לוחמים. מעגל לוחמים, זה אומר שכל הילדים יושבים אחרי האימון, גם הבוגרים דרך אגב, ועם המדריך, והמדריך שואל שאלות. איך היה האימון? מה היה? מה חסר לכם? מה אתם מרגישים? מה כואב? מה לא כואב? ספיידר אקדמי זה לא מקום של עבודה. אנשים שכירים באים לעבודה, עובדים, עושים שהולכים הביתה. אנחנו לא. אנחנו 24/7 בפנים.